שלום חבר רובוטריקים, שוב פעם כאן Hot Rod ISR עם ביקורת נוספת של דמות מדליקה מהסרט השלישי. אמנם הוא לא הופיע בסרט, אבל המולד שלו הוא בעצם של סטארסקרים, שם הוא לא מהסרט השלישי, ואז בו עושים כסף ובלה בלה בלה. בכל אופן, זהו טנדר קרקר, מאותו מולד של סטארסקרים עם המקטק פורט, בגודל דלקס, הקטנים יותר כמובן. הצביעה שלו הרבה יותר יפה לפי דעתי, רק בגלל שזה טנדר קרקר, יש לו את הכחול, יש לו את הכסף ויש לו את הפסים האדומים. יחד עם זאת, יש לו פה סמל כסוף של השקרניקים, שתי נשקים, אחד מקטק, שזה צביעה מחודשת של הנשק של רודבאסטר, והחלק השני של החרב שיש לסטארסקרים באותו מולד. רק פה שהוא בצבע מין זהב גלוסי יפה. יש פה חלקים צבועים בכסף. הכחול עצמו הוא קצת גלוסי, כל הדמות עצמה מעודקת היטב, נראית מאוד מצוין. פה מאחור אפשר לראות הרבה פרטים שאמורים לדמות את החלק האחורי של, של המולד הזה, של סטארסקרים בעצם. הצ'יקן לגז המפורסמים, כאשר הם משתמשים פה בגלגל בתור עקב, ופרטים נוספים שקיימים ועושים אותו באמת ליפהפה. נעשה בקצרה השוואת גודל. יש לנו פה את Bumblebee Battle Blades, כפי שאתם רואים הוא הרבה יותר גבוה ממנו, וזהו זה לצורך השוואת גודל. נעשה השוואה נוספת במצב המטוס ונגיע לזה מאוחר יותר. ארטיקולציה מהירה 360 בכתפיים, ציר מתחת לכתף ובול ג'וינט במרפק וציר נוסף כפול בכף היד. בסך הכל לא חסר מה לעשות עם היד שלו. הראש מסתובב 360 אם רוצים. צביעה שלו די מרשימה. אפשר לראות גם איזה יופי הכחול הזה נראה במצלמה. אם שמתם לב, הצילום טיפה יותר מבריק, הוספתי קצת תאורה, שיניתי קצת הגדרות, אני מקווה שבאמת זה ייראה גם סך הכל בצילום עצמו. נעבור להפיכה. את הנשקים אנחנו מסירים, נשים אותם לצד. את הידיים, כפות הידיים מקפלים פנימה. את המפסע אנחנו פותחים למטה, וזה בעצם משחרר לנו את החופה. וכדי לקפל את כל החלק הזה, להביא אותו למצב ענך, אנחנו מזהרים למשוך למטה כשמעלים, בשביל שיהיה קלירנס להעביר את הראש, וסוגרים מאחורה, וממשיכים. אפשר להחזיר חזרה את המפסע, את הרגליים, מקפלים אחורה 90 מעלות, רק ליישר את הברך לפני כן. אוקיי, אז ניישר את הברך בצורה כזאת ו-90 מעלות אחורה. בעצם אנחנו מקבלים את החלק האחורי איפה שהבוסטרים של המטוס. את כפות הרגליים כלפי מטה. נשאיר את זה בצורה הזאת כרגע. עם הידיים אנחנו כרגע לא נעשה איתם כלום, נחכה עוד קצת. נעבור לחלק האחורי. הכנפיים האחוריות מקפלים אותם אחורה. הן מתנתקות בעצם מהכנפיים הראשיות, יש להם פה את הפג הזה. את הכנפיים הראשיות אנחנו מורידים למטה בצורה הזאת. הן נמצאות פה על איזשהו ציר שעולה ויורד. וברגע שזה יורד זה נתפס בתוך הגוף. תכף נגיע לזה. פה אנחנו בעצם צריכים להוריד את הכנפיים האחוריות וגם לחבר אותם לגוף. אבל לפני כן צריך לזכור שיש פה את הידיים. לכן, אנחנו ניקח את, את הכתף ונעלה אותה למעלה ונכניס פנימה בצורה הזאת. ואז את כל החלק של הכתף מכניסים לתוך הגוף בצורה הזאת. זה בעצם משלים לנו פה את החלק הזה. אותו דבר עם היד השנייה.
נקפל את הכתף פנימה, למעלה, ואת כל החלק הזה נכניס. יפה. מפה 90 מעלות של כף היד, 90 מעלות של כף היד. סליחה, מפה עדיף לדחוף פנימה בדיוק, שהחלקים האדומים יהיו אנכים לגוף. ופה עכשיו 90 מעלות ולתוך הגוף בצורה הזאת, ככה. את החלק הקדמי הזה אפשר לקפל ולהדק פה את הכל בצורה הזאת. יפה מאוד. ממשיכים. כדי ליצור את הכנפיים הראשיות, אז כבר אמרנו, צריך לדחוף אותם פנימה למקום בצורה הזאת, וכל החלק האחורי של הפאנל עם הכנפיים פשוט מיישרים את הציר ומהדקים לגוף. עכשיו, כדי שהרגליים לא יפריעו לנו, אנחנו צריכים להזיז אותם כמובן בצורה הבאה. רגע אחד, ככה. אולי היה עדיף לעשות את זה לפני כן, אבל אי נוח, כל עוד זה מבצע את הפעולה. אז אנחנו מקפלים למעלה ופנימה, צמוד לגוף בצורה הזאת, כאשר בעצם הגלגלים הם עכשיו אנכיים לגוף. את החלקים הכסופים אנחנו צריכים בעצם לקפל חזרה לתוך הכנף בזהירות, שלא ליצור פה סימני מתיחה, ותכף לראו למה אני מתכוון, גם את הצד השני, כי זה מאוד עדין. ואת הכנפיים האחוריות הללו אנחנו מציבים באיזה צורה שנוח לכם, כדי לתת לזה מראה של מטוס שנח על הגלגלים שלו. אז אנחנו נוריד לו פה את הגלגלים האחוריים, ויש לנו פה גם גלגל קדמי, נקפל גם אותו, וקיבלנו טנדר קרקר במצב מטוס, רפטור F22, צבעים של טנדר קרקר של כחול, עם הפסים האדום והכסוף, ממש יפהפה. כרגיל, תמיד תוכלו למצוא פה ושם כל מיני, אתם יודעים, פאקים של הצביעה. סך הכל זה נראה די מרשים. את הנשקים עצמם אפשר לשים, יש לנו פה פורטים, אז אנחנו נניח אותם פה. זה בעצם כמו שתי תותחים על הכנפיים. סך הכל חלקי רובוט לא ממש נראים לעין יותר מדי, לא מפריע יותר מדי, הכל די סגור יפה. הנה מעלה הוא נראה מרשים ביותר, רואים פה את הסמל של השקרניקים, נראה ממש יפה יפה. ולפני הסיום, השוואת גודל מהירה למטוס נוסף שאתם מכירים, מולד של קלאסיקס. כפי שאתם יכולים לראות, הם פחות או יותר אותו גודל, ככה שאתה בעצם לא מקבל, לא מפסיד יותר מדי במטוס, רק בגודל של הרובוט. אז חבר'ה, סך הכל די נחמד בשביל הסרט השלישי, עם הגימיק של המקטק, שכמובן הוא די יוסלס במצב הזה, כי הוא לא מצליח לעבור. אבל זה לא משנה, סך הכל תוספת נחמדה, צביעה יפה מאוד, מצב הרובוט לא רע בכלל, המטוס לא רע בכלל, די מומלץ אפילו הייתי אומר. וזהו זה להיום, נתראה בביקורת הבאה. כל טוב, להתראות.